גרם מדרגות משוחזר אדמון, שמטפס אל החומה הדרומית של הר הבית, כפי שהוא היה בשלהי ימי הבית השני. אנחנו נמצאים ליד אחד השערים הראשיים של הר הבית, של סוף ימי הבית השני, שער שאנחנו מכנים אותו השער המשולש. אם אנחנו מסתכלים על הכותל הדרומי, אז אנחנו נמצאים בנקודה הגבוהה ביותר. אפשר לראות כאן את הסלע המיושר ששימש כסף הכניסה לפני 2000 שנה בכניסה אל הר הבית. מכאן נכנסו אל תוך מעברים תת-קרקעיים שטיפסו במדרגות אל הרחבה שנמצאת למעלה מ-10 מטר מעלינו. השער היום נקרא השער המשולש, אפשר לראות כאן 3 קשתות שחסומות אמנם, אבל הקשתות האלה הן מאוחרות, הן נבנו בימי הביניים. אם אנחנו רוצים לראות את השרידים המקוריים מהשער של ימי הבית השני, אז מלבד הסלע המיושר, למעשה הדבר היחיד ששרד, זו האבן הזו. אתם יכולים לראות שהיא אבן טיפוסית של כתלי הר הבית, אנחנו קוראים לזה סיטוט שוליים, עם שוליים שהם יותר, שוליים מוזפים, הם נמצאים יותר פנימה, מהזיז המרכזי הבולט המוחלק. אבל מה שמייחד את האבן הזאת, אתם יכולים לראות שיש לה כאן פרופיל משוכלל, יש לה גילוף מיוחד, ולמעשה מדובר באבן המזוזה. של הפתח המערבי ביותר, מבין, אנחנו לא יודעים אם גם בימי הבית השני היו פה 3 פתחים, או אולי רק 2, אבל מבין הפתחים הללו, זו המזוזה, אבן התחתונה של המזוזה המערבית של הפתח המערבי. אנחנו יכולים גם לראות שהאבן הזו היא גבוהה, כן, גבוהה כ-2 מטר, גבוהה יותר מהגובה הממוצע של נדבכי הר הבית, שהם בדרך כלל כמטר אחד, והגובה הזה נמשך לאורך כל הנדבך הזה של האבנים, זה מה שמכונה נדבך רבה, איזושהי חגורה מייצבת של אבנים גדולות במיוחד, שעוטפת את הר הבית במעין חגורה ונועדה לייצב אותו. אם אנחנו נמשיך עוד מערב, אנחנו נפגוש כניסה אל שער נוסף, שער שמכונה השער הכפול, מכיוון שיש לו 2 פתחים, ובניגוד לשער המשולש, השער הכפול השתמר לא רק מזוזה אחת, אלא למעשה השתמרו 2 הפתחים, פחות יפים מהפרופיל הזה, יש להם מזוזות פשוטות באופן יחסי, אבל גם השתמר המעבר התת-קרקעי, לפחות בחלקו הדרומי, אותו מעבר שנמצא מעבר לשער ועלו דרכו אל הר הבית, אלא שגם השער הכפול היום הוא סתום, חסום, ואנחנו יכולים להיכנס אל אותו מעבר רק אם אנחנו מטפסים אל הר הבית ונכנסים דרך המדרגות שנמצאות בסמוך על מסגד אל-אקצא. הבנייה הזו זו בנייה אירודיאנית. כן, האבן הזו היא אבן מקורית מהמזוזה של השער מזרחי, כן, מבין 2 השערים שהיו, הובילו מדרום אל הר הבית, ואנחנו מניחים שאלה הם השערים הראשיים, לפחות עבור עולי הרגל, מכיוון שהכניסה מדרום, ממשיכה את המסורת של עלייה אל הר הבית מעיר דוד, שנמצאת למרגלותינו פה מדרום, וזה גם הכיוון היחיד שבו אנחנו ממש מרגישים שאנחנו עולים לרגל. אם אנחנו מגיעים מצפון להר הבית, אנחנו יורדים, גם אם אנחנו מגיעים ממערב, מהעיר העליונה, אנחנו יורדים ואז עולים, וכדי להרגיש הלכה למעשה את המצווה של עלייה לרגל, אז אנחנו עולים מדרום, וההצעה, שוב, אין לנו הרבה על מה להסתמך, בעיקר מקורות יותר מאוחרים, אבל זה גם מתבסס על המזוזה הזאת שהיא יותר מושקעת ומפוארת מהמזוזות של השער השני, שהכניסה הייתה מכאן, מהפתח המזרחי, ואולי היציאה הייתה מן השער השני. כמה מילים על תולדות המחקר באזור הזה שמכונה האופל. אז א', האופל זה מונח מקראי, מניחים שזה נשון להעפיל,
וזה קשור כמובן לטופוגרפיה, הגרעין הקדום של ירושלים, אני כרגע לא נכנס לוויכוח הרצנטי, אבל הדעה המקובלת שהגרעין הקדום של ירושלים יושב על שלוחת עיר דוד, וממנה מעפילים אל הר הבית שנמצא מצפון, ומכאן השם האופל, ואנחנו מכירים את האופל בעוד ערים, בעוד ערים מקראיות. על כל פנים, החפירות כאן התחילו למעשה כבר במאה ה-19, בכמה דורות עמוקים מאוד שעשה צ'רלס וורן, בהלך השנים היו עוד חפירות מצומצמות, בעיקר קטלין קניון בשנות ה-60, שחפרה פה כמה חפירות מצומצמות. החפירה המשמעותית ביותר שהתנהלה פה, היא חפירה של האוניברסיטה העברית, בראשותו של בנימין מזר, פרופסור בנימין מזר, מיד אחרי מלחמת ששת הימים, ב-1969, ויחד עם עוזרו מאיר בן דוב, הם התחילו פה במפעל חפירות כביר, שבעצם חשף את כל האזור מהפינה הדרומית-מזרחית של הר הבית, ועד לפינה הדרומית-מערבית, ומעבר לסיבוב, מה שמכונה היום חפירות הכותל, או הכותל הדרומי, וגם בעצם מעבר לרחבה, מדובר באחת החפירות הארכיאולוגיות הגדולות אי פעם שנערכו בארץ, חפירות שערכו 10 שנים רציפות, עם מאות מתנדבים ופועלים מסביב לשנה, ובעצם רוב מה שאנחנו רואים היום זה החשיפה של אותה חפירה גדולה. במרוצת השנים היו פה עוד חפירות מצומצמות יותר, בעיקר של רשות העתיקות, לצורכי הסדרת תיירות והנגשה. פה לידינו הייתה חפירה של פרופסור רוני רייך ויובל ברוף, ליד הפינה הדרומית מזרחית, וגם באזור שממש מתחתנו. ואנחנו בעשור האחרון, או קצת לפני, כ-13-14 שנים האחרונות, מי שחזרה לחפור כאן, זו דוקטור אילת מזר, שהתמקדה בעבר בחלק הדרומי, הבנתי שיש שרידים של תקופת הברזל, אבל גם התחילה לטפס פה במעלה, וחשפה גם שרידים רבים, בעיקר מימי הבית השני, וגם פרסמה חלק ניכר מהחפירות של בנימין מזר, של סבא שלה, ובעצם הפרויקט שלנו, אנחנו נכנסים בעצם לנעלי הגדולות של אילת, אילת נפטרה לדעבוננו לפני שנתיים, ובעצם אנחנו לוקחים את הלפיד וממשיכים בנקודה הזאת, כאשר השאלות המחקר העיקריות שלנו נסובות סביב עניינים של עלייה לרגל. מה בעצם ארכיאולוגיה יכולה לומר לנו על העלייה לרגל, גם על ההתנהלות של עולי הרגל, מה נעשה פה בעצם באזור הזה, איך האזור הזה כולו תוכנן כדי לקלוט את עולי הרגל, והמוקד שלנו הוא בעיקר ימי הבית השני, אפשר לומר באופן מאוד כללי שגם מן המקורות ובטח מן הממצא אפשר לראות עלייה דרמטית במספר עולי הרגל מן התקופה החשמונאית ואילך, בעיקר התקופה החשמונאית וימי הורדוס ועד החורבן, התופעה הזאת, המנהג הזה של עלייה המונית לרגל הולך ותפס תאוצה, וכל האזור הזה שמתחתנו בעצם הופך להיות שטח ציבורי. אחד האתגרים הגדולים של המשלחת הנוכחית היא לנסות גם למפות את הדברים שנעשו בעבר, וגם לנסות להוציא חומר ארכיאולוגי נוסף, להבין איך האזור הזה תוכנן כדי לנהל אלפי אנשים, אולי עשרות אלפי אנשים שעולים לפה ברגלים דרך האזור הזה, איך האזור הזה תוכנן, איך האזור הזה הלך והתפתח. באופן כללי אפשר לומר שהאזור הזה הופך להיות יותר ויותר ציבורי עם מאגרי מים אדירים, עם רחובות וסמטאות וגרמי מדרגות, חנויות, מקוואות לעשרות. אז בעצם אנחנו מנסים, אנחנו קוראים לפרויקט שלנו, כן, הארכיאולוגיה של העלייה לרגל. מה אפשר לומר מתוך הרקורד הארכיאולוגי על גם תכנון השטח, ההתפתחות שלו, וגם המנהגים של עולי הרגל כאן ממש בשערי המקדש. מה אפשר לומר על עולי הרגל? מה אנחנו מבינים עליהם בעצם? על איך הם הרגישו, איך הם חיו? מה הם עשו כאן? זה בדיוק השאלות המקדש. מה בינתיים הבנתם על אז פה עולי הרגל? לפי המקורות הספרותיים, יש לנו מקורות ספרותיים, כבר מן התקופה ההלניסטית, אבל בעיקר מהתקופה הרומית הקדומה, כמו יוסף בן מתתיהו ופילון מאלכסנדריה והבשורות בברית החדשה, שאפשר ללמוד הרבה
תחושות של בני הרגל ועל המסע הזה שהם עושים, אנחנו מתנגדים בעיקר בפן התרבות החומרית. מה התרבות החומרית? אנחנו מתמקדים בשתי קבוצות אולי של ממצא או של תרבות חומרית שיכולות לסייע לנו לנסות ולשחזר גם מי היו עולי רגל וגם איך הייתה החוויה שלהם. פן אחד של המחקר שלנו מתמקד בסביבה האדריכלית. איך האזור הזה עוצב גם כדי לבסט את הקהל, להוליך את הקהל, כי מדובר בעשרות אלפים של אנשים, אז צריך לדאוג שהם לא יתקלו אחד בשני, זאת אומרת, איך צריך למצוא מקומות להתאספות, איך להכניס אותם פנימה, שערים שיהיו מספיק רחבים ונוחים, ושהכל יתנקז לכאן. אבל אנחנו גם למדים מתוך, יש פה תכנון מאוד חכם, שנועד לא רק לבסט ולהזרים את הקהל, אלא גם נועד להעצים את החוויה הזאת של העלייה לרגל. ולמעשה העלייה לרגל לא מתחילה כאן, זאת אומרת, היא מתחילה מהכפרים והערים והמקומות שמהם יצאו אותם עולי רגל, בין אם זה בגליל או ביהודה או בין אם זה בתפוצות. והדרך שהם עוברים עד שהם מגיעים לירושלים היא כבר מלאה היום אנחנו יודעים מהמחקרים שנעשו בסממנים או באלמנטים שקשורים בהגעה שלהם, זאת אומרת שמרמזים על ההגעה שלהם לירושלים. מחקר שנעשה על ידי יותם ויגאל טפר מדבר על מדרגות לאורך הדרכים, דרכי עולי הרגל שעולות לירושלים, גם כן לא צריך את המדרגות האלה, אפשר לעשות שיפוע מתון, אבל המדרגות נועדו להעצים את התחושה הזאת של העלייה, לאורך הדרכים הללו יש לנו מאגרי מים, כדי שהעולי הרגל יוכלו למלא את כליהם ולהמשיך בדרך, יש מקוואות כדי לשמור על טהרה, כשהם מגיעים לקרבת ירושלים, למעשה הטופוגרפיה של העיר עם הקדרון ממזרח וגיא בן הינום, מדרום מערב ודרום, מושכים אותם אל השער, אחד השערים הראשיים של העיר שהיה בדרום מזרח ליד בריכת השילוח, ואנחנו יודעים שבסמוך לבריכת השילוח מתחיל רחוב, שגם הוא רחוב מדורג, רחוב עולי רגל, או הולכי רגל, שבסופו של דבר מגיע אל הפינה הדרומית מערבית של הר הבית, שם יש לנו כיכר גדולה ויש צומת שסעיף אחד שלה מוביל לכאן אל שערי הכניסה להר הבית, והאופן שבו הרחובות האלה מוצבים בהחלט השפיע על החוויה, גם המונומנטליות של הר הבית החדש, כן, המורחב, וגם המונומנטליות של האלמנטים מסביבו, אז כל זה בהחלט השפיע על החוויה. לצד הדרכים והכניסות והגשרים וכולי שנועדו להזרים ולהוליך את הקהל, יש לנו גם דאגה כאמור למקוואות ומאגרי מים, גם לתוארה, גם לשתייה. אז זה כיוון אחד שבו אנחנו מתמקדים. הכיוון האחר נוגע לממצא הקטן. מטבעות, יש לנו עשרות ומאות מטבעות מהחפירות של מזר מימי הבית השני. אז השאלה מאיפה המטבעות האלה מגיעים, האם אנחנו יכולים, זאת אומרת הכל קשור רק במסחר שנעשה כאן, או אנחנו יכולים באמצעות הגיוון הרב של המטבעות שבהם נטבעו המטבעות, יכולים ללמד אותנו על ארצות המוצא של אותם עולי רגל, מאיפן הם הגיעו. אותו דבר כלי חרס, גם שאריות של סעודות קורבן, עצמות בעלי חיים, אז כל הדברים האלה אנחנו לוקחים אותם בחשבון, מתייחסים אליהם, ומנסים ללמוד מהם גם על כמובן גם תושבי העיר עשו במרחב הזה שימוש במשך כל השנה, אבל במיוחד מעניין אותנו לראות איך האזור הזה פעל בזמן הרגלים, בזמן שהיו פה רבבות עולי רגל.
בעצם להר הבית הקדם ההרחבה, כי היא מדברת על הר הבית שהוא 500 על 500 אמה, כלומר רק 250 על 250 מטר, קטן יותר מהר הבית הזה שהוא 280 מטר על 480 מטר, והיא מזכירה רק שער, זאת אומרת שיש רק שער אחד במערב, שער קיפונוס, ואנחנו יודעים היום שרידים שהשתמרו בתוך הכותל המערבי, שיש לנו ארבעה שערים. אין לנו את השמות שלהם, כן, יש לנו את קשת רובינסון, שער ברקלי, קשת וילסון, שער וורן, אין לנו את השמות, אבל התיאור של ארבעה שערים מתאים לתיאור אצל יוסף בן מתתיהו, שכותב במאה הראשונה לספירה. אז ההנחה שלנו שהיא מסכת מידות, היא אמנם נחתמה מאוחר יותר, אבל היא דווקא מתייחסת להר הבית שלפני הרחבה. אז שערי חולדה היו שערים הדרומיים של אותו שער בית כדור, ואנחנו לא יודעים אם השם הוא עתק לשערים החדשים שנבנו לאחר מכן. בכל מקרה זה שם קצת משונה, וכן עולה השאלה אם זה קשור לחולדה הנביאה, שקברה היה עדיין מזוהה בירושלים כאיזשהו מונומנט בימי בית שני, ושזה בגלל שעלו בתוך השערים האלה במחילות, כמו מחילות של חולד, חפרפרת, כן, איזה משהו כזה, אבל בכל אופן, אין לנו את ה, אנחנו לא יודעים מה היו לבטח, אנחנו לא יודעים מה היו השמות של השערים הללו, בצורה ודאית. אז אתם יכולים להעיף מבט על החצי מהפתח המזרחי של השער הכפול, שנמצא שם צמוד אל המגדל הימי ביניים, עם איזושהי קשת שנוספה, קשת מותרת שנוספה בתקופה הרומאית. הסיפור פה מורכב ומרתק. נמצאים עכשיו בחלק המזרחי או הדרומי מזרחי של אזור האופל, אזור החפירה של האופל. מאחוריכם יש את הבריכה האיקונית הזאת, המאוד מאוד מרשימה, אליה יורדים בגרמי מדרגות מארבעה כיוונים. הבריכה הזאת נחפרה כנראה בשנות ה-80, אין לנו תיעוד של מהלך החפירה והממצאים, אבל מהתחקות אחרי תאורי חפירה נראה שהיא נחשפה כשעשו פה איזשהם עבודות שלהם. זה אחד המונומנטים המרשימים ביותר שיש בכל האזור הזה של האופל. זו שאלה מאוד גדולה למה הבריכה הזאת השימשה, כיוון שברור שהיא כתובה, היא לא הייתה מקורה, היא לא הייתה בתוך בניין. האם זה יכול להיות מקווה טהרה, ואם כן, איך אנשים טבלו כאן בתוך בריכה פתוחה? האם זה היה משהו ששימש להטבלה אולי של כלים, או אולי היה לזה שימוש אחר? היא לא קשרה, נכון, אין פה מים זורמים. זו שאלה גדולה שנגיע אליה, אני אגיע אליה בהמשך. על כל פנים, הבריכה הזאת כבר מוכרת כמה עשרות שנים, אבל ההקשר שלה לא היה ידוע, ולפני כמה שנים, אלת מזר במסגרת החפירות שלה באזור שמתחתנו, היא גם עלתה לטרסה הזאת, והתחילה לפרד בעצם גדול ביזנטי מן המאות החמישית והשישית, שבמצא פעם ידענו רואים את הגדם של הקיר הזה, זה קיר אדיר, שבעצם קבר את הבית הזה מתחתיו, הקיר הזה נמשך עד לפינה ההיא, ובעצם סגר את כל האזור הזה, ולא היה ידוע מה יש מאחורה, ומסגרת החפירות שלה התחילה לפרק את הקיר, ואז התגלה מאחורי הקיר הזה, ובאוריינטציה אחרת, מבנה עם קיר חזית שהשתמר בצורה מאוד מאוד מרשימה, אתם רואים את האבני גזית של הקיר הזה, ושני סיפים של כניסות, פתח אחד, קצת יותר קטן של בערך מטר וחצי, ופתח שני,
אדיר של כ-2.5 מטרים, נפתח, אלה אפשר לראות את הסיפים עם איחורים לצירים של הדלתות, אלה שני סיפים לדלתות דו-כנפיות. היה פה מפתחים מאוד גדולים, וכאמור לדעבוננו אלת מזר נפטרה לפני שנתיים, ואנחנו בעצם המשכנו פה עובד, בעצם החסיבה לתוך הבניין, מה שהסתבר בעונה הקודמת, אנחנו פירקנו בעצם שני חדרים מן המבנה הבניין שנמצא מעל, והתחלנו לרדת אל תוך השכבה של המה הבית השני. אז ראשית כאן נטרה, אתם רואים גרם מדרגות שיורד פנימה, זאת אומרת, אל הבניין הזה ירדו, ולא עלו אל תוכו, אלא ירדו לתוכו, והמדרגות מטויפות, בדומה למה שאנחנו מכירים ממקוואות טהרה, ואנחנו מניחים שזה ירד למקווה טהרה, אלא שפגשנו שם את הקירות, קירות התמך של הבניין הביזנטי, ועד שלא מפרט אותם, לא נדע על התשובה. יותר מעניין, בצד השני, בטח המדרגות, בגבים לו יש שטח בזית, ובכל הדברים עשינו אותם בסכין ובקוצתים, אבל יש פה בגלל מדרגות שהוא מתבנוי בזית, משתמר בצורה יפהפייה שיורד פנימה אל תוך השלושים לסוף הבניין. על גבי המדרגות האלה, גם המדרגות המגויפות וגם המדרגות הבזית היה הייתה שכבת כמובן עשירה מאוד במצעים, עם בינון פלוטרס, המון כלים של אבן פרדור, שזה כלים של אוכלוסיות שהקפידו עד ענייני טהרה, ואוסף גדול מאוד של מטבעות, שהמטבעות המופלאים ביותר זה מטבעות המרד הגדול, שנה רביעית המרד, שזה מגיע אותנו ב-69 לספירות. ממש, ממש ערב סלבנה של העיר. תיזהר, תיזהר מהבור. שאלות הגדולות שעומדות לפנינו, זה מה מהותו של הבניין, כיוון שגם במדרגות הגזית הללו, שזאת פנימה, נתקלנו מהר מאוד בקירות הביזנטים, שבעצם חוסמים את המשך הדרך. ברור לנו שזה מבנה ציבורי, באופיו המונומנטלי, הבנייה המרשימה. ומבחינת המיקום המרכזי שלו, אנחנו נמצאים בעצם בסמוך לקצה התחתון של גרם המדרגות שמטפס לשער המשולש, גם היינו מקודם, ואנחנו נמצאים בפריים לוקיישן, ממש למרגלות, אחד השערים הראשיים של הר הבית, בתוך מבנה ציבורי מונומנטלי, וכדי לעמוד על אופיו של המבנה ומה תפקידו כאן במערך העלייה לרגל, אנחנו יכולנו השנה לפרק את הבניין הביזנטי, זה בין פרקים ביזנטי, יכולנו לפרק אותו באופן מסודר, שוב מלמעלה ולרדת דרך כולו, במטרה להגיע אל השכבה הביזנטית. אז מתחת לשכבה הביזנטית יש שכבה של בית שני? בדיוק, זאת אומרת, יש לנו פה מבנה מימי בית שני, שחרב בחורבן דרמטי, עם שריפה, סימני אפר לשריפה, אחר כך האזור הזה עמד נטוש למשך כ-300 שנה, עד שחוזרים לכאן, כנראה בתחילת המאה החמישית, ועל גבי המפולות מרימים בניין בית מגורים שניצב גבוה מעלינו. מה שאנחנו יודעים לומר בעקבות העונה של שנה שעברה גם, זה שכל הקומפלקס הגדול הזה שכולל את הבריכה שמאחוריכם, את ה... נקרא לזה הפורטיקו, המרפסת היפהפייה מרוצפת הגזית שיש בחזית של המבנה, והמבנה עצמו, הם כולם נבנו ביחד, כאיזשהו פרויקט אחד גדול, שהוא גם מהדהד, הצדדים שלו מהדהדים זה את זה, יש לנו כאן מקצב של מדרגות שיורדות לתוך הבריכה, שלוש מדרגות בשלח, שלוש מדרגות בשלח, ואז הבריכה, ואחר כך המרפסת הקדמית, ואל תוך הבניין שלוש מדרגות ושלח, שלוש מדרגות ושלח, זה נראה שיש פה תכנון אדריכלי אחיד. בכל הקומפלקס, נכון לעכשיו אנחנו רואים על קומפלקס שאורכו כבר למעלה מ-20 מטר, וימים יגידו כמה עוד נמשך פנימה, אבל קומפלקס מאוד מרשים, שכאמור נמצא ממש למרגלות מדרגות שמטפסות לאחד השערים המרכזיים של הבית. אז אנחנו מבינים שהבריכה, שייכת לבניין, בגלל התכנון הדומה? נכון, הבריכה, או נאמר כך, הבריכה והבניין נבנו ביחד,
ולשאלתכם, מאיפה הגיעו המים, אז יש לנו כאן מתחת לסכין, יש לנו תעלת מים שכיסינו אותה, שנבעה מכיוון מערב, והיא הולכת לכיוון הבריכה, אנחנו מניחים שהמים זרמו מכאן לתוך הבריכה. אם אנחנו צודקים, זה אומר שהיו פה מים זורמים באופן תמידי, זה לא מי גשמים, אלא כנראה מחובר איכשהו למערכת המים העירונית, שניזונה בין היתר גם מרמות מים שבאו מאזור החברון, וגם בבריכה הגדולה שמאחוריכם, יש לנו בעצם פתח ניקוז. כלומר, זה לא מים עומדים, אלא מתכן שזה מים שזרמו פה כל הזמן. מתחת לבניין, יש לנו מערכת מאוד מורכבת, שאנחנו לא מבינים אותה עד הסוף, של מנהרות מטויפות ומאגרי מים. חלקה בעלים קדים לבניין המונומנטלי. זאת אומרת, זה קדום לשלב המפואר הזה, יש פה לפחות מאגר מים אחד קדמוני, ועוד בורות מים. ומה שמנורות, וחלקה נבנה ביחד עם הקומפלקס הזה. מה שברור לנו עכשיו מהעבודה המוגבלת שעשינו עד עכשיו, זה שהשינויים פה מאוד מתחופים. זאת אומרת, בשלהי ימי הבית השני, יש פה תמורות מאוד צפופות, באינטרוולים מאוד קצרים, שכמו השטח משתנים. כמו שאוזי תיאר, המדרגות כאן, המונומנטליות, בנויות הגזית, התגלו כאשר הן מכוסות במפולת, שבה התגלו ממצאים, כולל מטבעות מהמרד הגדול, ואנחנו יודעים שהמבנה הזה המשיך לשמש עד לשנת 70, כאשר הר הבית והעיר כולה חרבים על ידי הלגיון הרומי. השאלה הגדולה היא מתי המבנה הזה נבנה. בשביל זה אנחנו צריכים להמשיך ולחפור, לפרק את ה... להמשיך ולרדת במבנה הביזנטי, כדי שנוכל לחפור קצת יותר מהמבנה הזה ולרדת מתחת לרצפות. אבל כן יש לנו איזשהו רמז כבר עכשיו באוריינטציה, באופן שבו המבנה הזה מכוון ביחס לרוחות השמיים. ברגע שהר הבית הורחב דרומה בכ-30 מטר, כל המרחב שצמוד אל הר הבית מדרום שינה לחלוטין את אופיו. נבנו גרמי המדרגות שראינו, והשערים, והרחובות, והכיכרות, וכל המרחב העירוני הזה ששינה את פניו כבר היה מיושר על פי הר הבית כמעט, לא לחלוטין, אבל כמעט צפון, דרום, מזרח, מערב. לעומת זאת, שרידים שאנחנו מוצאים, למשל השרידים שחפרה דוקטור אלת מזר ממש מתחתנו מימי הבית הראשון, אנחנו רואים שהם לא הולכים לפי רוחות השמיים צפון, דרום, מזרח, מערב, אלא בהתאם לטופוגרפיה, כאשר יש פה ירידה חדה לכיוון הקדרון, לכיוון דרום מזרח, אז הם הולכים דרום מזרח, צפון מערב או ב-90 מעלות. והמבנה הזה גם הוא לא מוצפן, כן? הוא לא לחלוטין הולך במקביל להר הבית, אלא בזווית כמעט של 45 מעלות לכותל הדרומי. ולכן זה אמנם לא הוכחה מכרעת, אבל זה מרמז לנו שאולי המבנה הזה קדם להרחבה האחרונה של הר הבית דרומה ומערבה, והשינוי של כל המרחב שצמוד להר הבית מדרום. עכשיו, בעבר אנחנו סברנו שהלכנו אחרי מה שמספר לנו יוסף בן מתתיהו, שהמפעל הגדול שיזם הורדוס, פחות או יותר התחיל בו בשנת 20 לפני הספירה, נמשך בסך הכל 8 שנים. תוך 8 שנים הורדוס הצליח להשלים את הפרויקט האדיר הזה, אחד המתחמים המקודשים הגדולים ביותר של העולם העתיק. היום, לאור החפירות החדשות שנעשו בעיקר על ידי רשות העתיקות למרגלות הפינה הדרומית-מערבית של הר הבית, כבר עולות בנו מחשבות חדשות, וגם קריאה מחודשת של הטקסטים למעשה מראה שההר הבית לקח, כדי להשלים את הפרויקט האדיר הזה, לקח הרבה יותר מאשר 8 שנים, והבנייה נמשכה למעשה הרבה אחרי מותו של הורדוס, גם לתוך המאה הראשונה לספירה. מתי ממש היא הושלמה, והאם היא הושלמה בכלל? זאת אומרת, יש לנו עדיין אזורים שהם לא ככה חסר בהם הפיניש,
הזכרנו קודם את המעבר של השער הכפול, אז אחת הכיפות, יש שם ארבע כיפות מאותרות, אחת הכיפות נותרה ללא איתור, אולי לא הספיקו, גם בחלקים הצפוניים של הכותל המערבי, יש לנו אזורים שנראה שהחציבה בסלע לא הושלמה. בכל אופן, אז היום, כן, אז אם בעבר אמרנו שכל האלמנטים שהם נמצאים בזווית לכותל הדרומי, הם צריכים להיות קודמים להורדוס, זאת אומרת, תקופת הברזל, התקופה ההלניסית, התקופה החשמונאית, היום בהחלט מבנה כזה יכול להיות גם מימיו של הורדוס, או אפילו מראשית המאה הראשונה לספירה. אז ככה אנחנו עדיין צריכים להמשיך ולחשוף מהמבנה הזה יותר, ובזהירות לחפור גם מתחת לרצפות, כדי לומר בדיוק מה התאריך שלו. Hello, my name is Christopher Eames. I'm with the Armstrong Institute of Biblical Archaeology. We work here with the Hebrew University. I started here in 2012 with Dr. Eilat Mazar. Just down behind us, actually, is where we started excavating some of the Iron Age material. And this upper area is sort of where she left off in the Second Temple period and the Upper Byzantine remains. So since her untimely death, we've continued on with Professor Uzi Liebner, starting last year and now continuing this year. So I'm the area supervisor of Area D1. Shaham is my gracious assistant. And Area D1 is the subterranean underground tunnel system that you see continuing underneath the upper Area D. So Area D1 is this drainage system. You can see this big rectangular mikveh or pool that we're standing on, and this drainage port at the bottom, which comes out and continues along and makes this T junction here, and then continues underneath the large Second Temple period structure that we're trying to reveal. And a lot of that we excavated last year. This year we're continuing with an untouched area of tunnel that you can see continuing this way. And we've already discovered what seems to be a continuation of the tunnel again underneath us, off in another direction. So at the moment we're opening a new section up top here. We're going through some Byzantine material, two Byzantine mosaic tiled rooms, and we're hoping to get down to the Second Temple period, beautiful early Roman drains, to see what we can find. Second Temple period underneath the Byzantine. Yes, that's right. So we had some rich finds come out from last year from the Second Temple period, from further in the drains, which came to one, probably two additional mikvaot. As part of the big Second Temple period building, we know we have an impressive early Roman building here. Many of the buildings on the site of the Ophel are Byzantine period, but we have almost nothing from this beautiful early Roman period, Herodian time period. Such a nice building as we have behind us, and then in connection with this big pool or ritual bath that we have here. There's nothing quite like this. So this is a special area, so that's why we want to excavate through some of these Byzantine remains and hopefully see the continuation of this Second Temple period structure. Amazing. So this is very special. Oh yes, for sure. Very special to me. Very special working with Dr. Eilat Mazar these years ago. And of course, her specialty was the Iron Age and finding some of the Iron Age remains further down. And it's a great privilege to continue on now with an expert in this period, Professor Uzi Liebner here for the Second Temple period remains. Wonderful. And can you tell us about the process of excavating? What do you physically do? Well, we clean. We clean and clean and take pictures and then do a little bit of digging and then more cleaning. So we decide on basically the boundaries of where we want to excavate. In this case, our two Byzantine rooms that we have here, we decide exactly what part of it we want to excavate. In this case, it's quite clear to us because we see this drainage tunnel going through it. We know which direction it's going. So we want to try and get down to that level and see if we have that continued preservation of the tunnel. So we go slowly, step by step, through the different loci, documenting everything as we go.
using different tools depending on what kind of material we're getting through. We just went through a very rich Byzantine layer in finds, many coins, many interesting pottery pieces, vessels, stone pieces. So sometimes you have more of that and you have to be a little bit more careful, and sometimes less. So we're going through this material again and trying to get to that Second Temple period material underneath. טוב, אנחנו פה באופל, אנחנו הולכים לפגוש את שוהם בתוך החפירה, היא ממש בפנים. אנחנו פונים אליה עכשיו לראות מה היא מצאה. היי לכולם, אז ברוכים הבאים לשטח D1 באופל. חפירה מרתקת ביותר, הגעתם לשטח. לשטח מדהים, עם כל כך הרבה ממצאים וחוויות מטורפות. ועכשיו אני אראה לכם כמה ממצאים ממש טריים מהשטח שמצאנו היום. וואו. מצאנו מטבע בזכות המתנדבים המדהימים שלנו כאן. מצאנו מטבע מתחת לרצפת פסיפס. אנחנו ננקה אותו ונראה מה זה, אז אנחנו נחכה בסבלנות. כאן זה ככל הנראה כפתור. תחשבו שאתם עכשיו מכפתרים את החולצה שלכם, או מישהו פה, זה היה הבית שלו, חדר שלו. תחשבו מה שאתם רוצים, תדמיינו, זה שלכם. וזה היה הכפתור שלו. וזה פשוט מדהים ומרגש לראות את זה. כן, מותר לך, זה מעצם. זה כפתור מעצם. כפתור מעצם, מרתק ביותר. וככה ממש הדרישת שלום ממי שגר פה ומי שחי פה באותה התקופה. חוויה מדהימה ומרגשת. וכאן, ככל הנראה, זה גם כן סיכת שיער. אתם ממש יכולים לראות. תחשבו היום שאתן באות לאסוף את השיער שלכם בגולגול ורוצות ככה לעצב אותו. וזאת הסיכה שלכם, וזה השתמשתם. וזה פשוט מרתק ככה להיחשף לאותם האנשים שחיו פה ולראות את הדברים הקטנים שהם השתמשו בהם. בשבילי, זה מדהים. וכאן, יש לנו פה עוד עצם מאותרת. גם כן, כרגע אני לא יודעת להגיד מה זה בשיא הרצינות. מה את חושבת? מה אני חושבת של זה? אני חושבת שיכול להיות שזה היה מכסה של כלי מסוים, יכול להיות שזה היה משהו שיתר את הבית. באמת, עדיין אין לי מספיק ידע להגיד את זה, אבל זה גם כן ממצא מדהים, ואנחנו ככה גם נחשפים לאומנות שלהם ולטכניקות שהיו, ואנחנו מגלים כמה חכמים הם היו, ואיזה יכולות היו להם, שאני אומרת, הלוואי ולי היו את היכולות האלו היום, וזה רק מספר ממצאים קטן שמצאנו, ויש לנו כוסות, שברים של כוסות יין, וקרמיקה, וכל כך עושר של ממצאים, שזה מעורר קנאה, אני חושבת, לכל בן אדם לבוא ולחוש ולגעת ולהרים אותם ולמצוא אותם. זה אחת התחושות הכי טובות שאפשר לקבל בחיים. זה נשמע ממש מעניין, ושואם, איך עושים את זה? איך חופרים? איך חופרים? אז קודם כל צריך להיות מאוד מאוד קפדנים וזהירים בצורה שחופרים. אפשר להיות פזיזים, צריך להיות מודעים לשטח שאנחנו נמצאים בו ולהכיר אותו. אנחנו צריכים להבין את התקופה שאנחנו נמצאים בה כדי לדעת פחות או יותר מה המאפיינים של אותה התקופה, ולהתאים את עצמנו לממצא ולשטח שאנחנו רואים. כרגע אנחנו חופרים מתחת לרצפת פסיפס, זאת אומרת שאנחנו יודעים שמתחת לרצפת פסיפס יש לנו כמה וכמה שכבות של מילואים, וכשהם בנו את הרצפות האלו, הם שמו כל מה שבא ליד. אושר של ממצאים אנחנו יכולים לראות פה, ואנחנו מוצאים אותם, זאת אומרת שאנחנו צריכים לבוא בגישה של זאת רצפה, יש לנו מתחת מילוי, ומה אנחנו הולכים לגלות. זאת אומרת שכל אבן ואבן שאנחנו הופכים, אנחנו מסתכלים לראות אם יש עליה משהו, אם היא לא רק שימשה כאבן, האם יש עליה איזה חריטה, האם יש עליה איזה איתור, כתב, כל דבר כזה או אחר אנחנו יכולים רק לדמיין, כי אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד פתוחים, ולחשוב רק מה יכול להיות לנו פה. ואנחנו צריכים להיות מאוד מאוד זהירים, כל ממצא מופרד אחד מהשני, אנחנו צריכים לדעת בדיוק מאיפה כל דבר הגיע, להגיד מאיזה אזור הגיע, נגיד הזכוכית, המטבע, המתכת, ולפי זה אנחנו יכולים לתארך ולקבל פחות או יותר תמונה איפה אנחנו נמצאים. אני רואה שיש פה גלאי מתכות. נכון. יש פה גלאי. אז כן. רוצה אולי להראות לנו קצת איך זה עובד. בואו נתקדם קצת. אז כמובן בזהירות.
אנחנו עדיין באזור של חפירה. אז כאן מה שאתם רואים, לפני שבוע היה פה קיר. את כל הדלעים שאתם רואים שם מלאים בממצא, זה רק כל מהיומיים האחרונים, מה שהמתנדבים שלנו הוציאו מפה. כל האזור הזה היה קיר ככל הנראה ביזנטי, בעקבות הממצא שאנחנו מוציאים פה, אנחנו יכולים לראות קרמיקה מאוד אינדיקטיבית לתקופה הביזנטית, ואנחנו לאט לאט מתחילים להוריד אותו, ואת הרצפות פסיפס שהיום אנחנו כבר לא רואים, כי חלקן הורדנו אותן, הן היו רצפות פסיפס לבנות לבנות נקיות, שיתרו ככה את שני החדרים, והיינו יכולים גם לראות פה את הפינה של הקיר שסוגר פה את, את החדר, והתחלנו לרדת ולהבין מה הממצא שהיה לנו פה, ומצאנו ככל הנראה עוד קיר, או עוד שורת אבנים ששימשו פסיפס, כרגע אני עדיין לא יודעת להגיד, כי אנחנו באמצע החפירה, אבל שימשו כנראה את התושבים שחיו פה. ואנחנו יכולים, אם אלכס אתה רוצה רגע לרדת למטה, יש לך שם פור, יש שם קשת, שככל הנראה זאת פנייה של תעלת המים שאנחנו יכולים לראות מימיננו. ככל הנראה תעלת מים משלי ימי הבית השני. והיום אנחנו רוצים לחשוף אותה. זאת אומרת שכל החפירה הזאת, כל המאמצים שאנחנו משקיעים פה כרגע, זה לחשוף לאן תעלת המים פונה ולאיזה כיוונים, ללמוד האם זה תעלות מים שהובילו מים לבית המקדש, את החיים שהיו פה. אז כרגע זה מה שאנחנו עושים, אנחנו חופרים כמו שאפשר לראות משני צידי הקיר, כדי לראות מה המילואים שיוצאים ממנו וככה גם לתארך אותו, ולהבין האם יש לנו פה תקופות שונות שאנחנו יכולים לשים עליהם את האצבע ולהגיד, עד כאן יש לנו תקופה מסוימת, ומכאן יש לנו תקופה אחרת, וזו חוויה מדהימה. אני מבינה שזאת חוויה ממש מרגשת בשבילך גם. עבורי זו חוויה מאוד, זו חוויה מאוד מאוד מרגשת. חלום ילדות אפשר לקרוא לזה, שאני מממשת. סיימת שנה ב' בתואר ראשון לארכיאולוגיה, ואני עוזרת מנהל שטח, קריס, שטח D1, בחפירות הארכיאולוגיות האופל, מטעם המכון לארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים. מתי פעם ראשונה רצית להיות ארכיאולוגית? אוקיי, אז זה סיפור אישי וקצת מצחיק, אבל לאורך כל הילדות רציתי להיות ארכיאולוגית, אבל הייתי ילדה עירונית, שלא חווה יותר מדי שטח, לא מתלכלכת עם אדמה, עם בוץ, אבל אוהבת מאוד לטייל, ואוהבת לראות אתרים ארכיאולוגיים והיסטוריה, יוצאת עם ההורים לטייל בחופשים, ולחוות את, את הארץ שלנו, את ההיסטוריה שלנו. והייתה פרסומת בטלוויזיה, שאמרו מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול. והיה, אני רוצה להיות אסטרונאוט, אני רוצה להיות חוקר, אני רוצה להיות ארכיאולוג. ותמיד זה ישב לי איפשהו בלב, אבל החיות שלי אמרו לי תמיד, שום, כשאת תהיה גדולה, את תהיה ארכיאולוגית. ואמרתי להם, אני ארכיאולוגית, איזה ארכיאולוגית אני אהיה? אני לא יכולה להרים כלום, אני אשבור אבנים. איך אני אעשה את זה? ואז עם השנים, החלטתי שאני הולכת לנבור בנפש שלי, להבין מה אני רוצה לעשות ומה הייעוד שלי בחיים. והבנתי שהפרסומת הזאת שהייתה, שהייתי קטנה, וכל הזמן ישבה לי איפשהו במוח, זה הייעוד שלי בחיים, והחלטתי שאני מממשת את הנפש שלי, את מבחינתי זה הייעוד שלי בחיים, החלטתי שאני הולכת עם החלום ועם הלב, ונרשמתי למכון לארכיאולוגיה, לחוג לארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית, וזו חוויה מדהימה שאני לא לא מצטערת, לא חשבתי פעמיים אחרי שעשיתי את זה, ואני רק אומרת כל יום כמה מזל שהלכתי אחרי הלב שלי, כי אני חושבת שיש הרבה סטודנטים שהולכים ללמוד הרבה תארים שלאו דווקא, הם עושים את זה מתוך פשן, ואני חושבת שמי שמגיע ללמוד ארכיאולוגיה זה מתוך פשן, והפשן הזה רק גודל כל יום ויום, וזה הסיפור האישי שלי. לקחתי את החלום הזה והפכתי אותו למשהו מקצועי, לחיים האמיתיים שלי, לחוויה מדהימה ומרגשת כל יום מחדש. אז הפרסומת הזאת שהייתה אז, אני רוצה להיות ארכיאולוג, הפכה להיות המציאות שלי והחיים שלי, ואני שמחה על כל רגע שזה קרה ושבחרתי את ההחלטה הזאת. וזה באמת אתה מרגיש בדברים הקטנים שאתה מממש את עצמך. היי, אני גל, מכון לארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית. אתם נמצאים בחפירה באופל, 2023, וזה הריבוע שאני עובד עליו. כרגע אנחנו חופרים מפולת של אבנים, ואנחנו מאוד מקווים להגיע לשכבה מבית שני,
וסימנים כרגע הם מאוד חיוביים. הגעתי לחוג לארכיאולוגיה דווקא דרך היסטוריה, רציתי היסטוריה והייתי חייב לבחור בחוג נוסף. פשוט התאהבתי בארכיאולוגיה אחרי שבחרתי בה. אז עכשיו זה הכיוון. ואתה מצפה למצוא משהו עם בית שני ולגעת בזה? מאוד מצפה. ראי זה יקרה היום? הייתה לנו תגלית די מגניבה בשבוע הראשון. מתוך הקיר שאת רואה פה, זה עוד היה הרבה יותר גבוה, יצאה סיכת ראש רומית מעצם, כמעט שלמה. די. הקטי עם המקוש והיא נפלה החוצה, זה היה מדהים. זה מדהים, זה משהו שיכול לקרות. לא. בואו לראות ארכיאולוגיה! יאה!